טוב, אז אנחנו היום בקולוסיאום, אני רוצה להסביר לכם איך זה עובד עם הכרטיסים. זה התור לרכישת הכרטיסים. בעצם מי שעומד פה בתור אין לו כרטיס והוא רוצה לקנות פה פיזית. תכף תראו את הקופות. הקופות. כל אלה עומדים בתור בשביל לקנות כרטיס כניסה, ובשביל לקנות את הכרטיס מראש אתם מקבלים ואוצ'ר, ואז אתם הולכים לקופה המהירה, תכף תראו אותה. ובקופה מספר 5 מי שהזמין מראש ומקבלים ואוצ'ר, ואז איתו נכנסים לקופה, בעצם לכניסה המהירה, שבעצם לוקחים מפה מ5 גוף עד לתור המהיר שראיתם שם, ואז הם לא עולים בתור הארוך. למשל נכנסים לשומר, מציגים לו את הכרטיס, עוברים לבידוק ונכנסים פנימה. בעצם זאת הכניסה למי שיש כרטיסים, זה התור לקופות למי שלא הזמין מראש, קופה מספר 5 למי שהזמין מראש. חשוב להזמין מראש, אחרת הם יעבדו פה בשמש לפחות בשעה הקרובה, ולא בטוח שגם יהיה להם כרטיסים. אז תזמינו מראש ותהנו, מדהים פה, נעים פה, כיף פה, יום טוב לכולם.